בוקר טוב לכם, ממשכן הכנסת בירושלים, עוד כמה זה? 23 שעות, 56 דקות וחצי, זה מה שנותר עד לפתיחת הקלפיות, בקלאסיקו, הדרבי של הליכוד, וכמו הדרבי של חיפה, כמה שנים לא היה לנו דרבי כזה, כמה שנים לא הייתה התמודדות כזאת. אז גם אם התוצאה נראית כאילו, אתם יודעים, כזו שאפשר אולי לחזות אותה, אתם יודעים שהכל פתוח, וזה לא נגמר עד שזה לא נגמר, וזה הולך להיות סופר מעניין. ביממה הקרובה, בנימין נתניהו מול גדעון סער, ולהפך, מעניין איך הגשם שמבטיחים לנו מחר ישפיע על המערכה הזאת, ואיך היא תסתיים. אני מזכיר לכם, לא מדובר רק בשאלה מי ינצח, אלא בכמה ינצח, וזה יכול גם להשליך על המשך המערכת הפוליטית, כפי שהיא תתבטא לקראת הבחירות. טוב, עיתונים, זה גם בא לידי ביטוי שם. אני מבטיח לכם, הנה הקרב על הליכוד במעריב, ארדן תומך בנתניהו, אבל מאוד מכבד את סער בסרטון שהוציא, ממעל הפריימריז על ראשות המפלגה, הודיע שר לביטחון הפנים על תמיכתו בראש הממשלה, המתאים ביותר להוביל, כך הוא אומר. נתניהו תקף את הצעת יריבו למינויו לנשיא המדינה, והוא התיישר עם הקו של השמאל, זו תגובה מאתמול של נתניהו, סער המשיך בקו הלוחמני, ללא שינוי בהנהגה, תקום ממשלת שמאל. עוד במעריב, חשש שתוכן שיחות הטלפון הנייד של יושב ראש לשכת עורכי הדין לשעבר אפי נווה הודלף לגורמים בעלי זיקה לארגוני פשע. וגם הערכנו שלא ייפגעו אזרחים, כך צה"ל בתחקיר מבצע חגורה שחורה, ששם נפגעה משפחה במתקן שסומן כמתחם צבאי. גם על בעלת השפעת, אפרופו בעלת השפעת בידיעות אחרונות, זה בכותרת הראשית, לכו להתחסן, זינוק במספר המאושפזים לעומת החורף הקודם, מדברים על הסימפטומים של השפעת, מי צריך להתחסן וכולי, מכת השפעת קוראים לזה. וגם, קרב על כל קול, מחר הבחירות בליכוד, ארדן הביע תמיכה בנתניהו, והחברים והמפקדים הצילו את חיי, כך אומרים שם. טוב, בישראל היום, נתניהו אישר, יקודמו כ-3,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון, כן, זה מסוג המתנות שנהוג לתת, לפחות ברמת הכותרת, לפני בחירות. ועוד בידיעות אחרונות, גורם משפטי בכיר מאשים, חיות בחרה שהרכב שיפסוק מותה, ויאיר אלטמן מכנה את זה משחק מחור, אפרופו הדיון על האם נתניהו רשאי להרכיב ממשלה אחרי בחירות עם כתבי אישום או לא. אבל שימו לב לדבר המעניין הזה, זו כמובן מודעה בתשלום, רק שר יכול להבטיח את שלטון הימין, כנראה שלישראל היום חשוב נתניהו, אבל אולי יותר חשוב הכסף. חושב סתם מאוזנים, נכון? טוב, ספורט. או, יש הרבה מה לומר על הספורט. מכבי חיפה. מכבי חיפה, אחרי 3 שנים ו-9 חודשים, מנצחת סוף סוף דרבי. שימו לב לזה. באמת יוצא דופן 3-0, משחק מנומנם. עד המחצית השנייה, ב-10 הדקות הראשונות שלה, מכבי חיפה עם 3 שערים, עם משחק מרגל לרגל, זה באמת היה נפלא, 3-0. כמו כן, גם רעיון עם גלעד לוי, בן 17, 2 מטר ו-17 סנטימטרים, הדבר הבא בכדורסל הישראלי. נחזור לכאן, מחלף חיפה, אז מכבי חיפה כאמור מביסה אתמול את הפועל חיפה. מי שעוד מביסה בדרבי זו מכבי תל אביב, שמנצחת בני יהודה 3-0. הרבה שלישיות בנר שלישי של חנוכה, כי קריית שמונה ניצחה את כפר סבא 3-0 במשחק חוץ. באר שבע נשארת עדיין בתמונה עם 1-0 על הפועל חדרה. קריקטורות, קריקטורות. בואו נראה. נר שלישי, שואל אורי פינק, כאשר הוא מסתכל על אותו אזרח שמטיל בפעם השלישית פתק בקלפי. בידיעות אחרונות, הנשיאות תפורה לחבול, כאשר נתניהו בעצם מפרק מסעית זבל על גדעון סער. כן, זה התיאור של יותם פישביין, את הקמפיין בליכוד. ובישראל היום, גדעון סער רץ פנימה, נתניהו פותח לו את הדלת, הישר לבומבה שתבוא עליו. האם זו תקווה של רוני גורדון? או רון גורדון? רוני. בישראל היום? לא יודע. אין לדעת. מסרים עמומים. ציוצים עכשיו. בנצי, חג שמח. חג שמח, בוקר טוב. עידן, גם ליהודים וגם לנוצרים. גם חג המולד היום, לצופינו הנוצרים, חג שמח.
נתחיל באתמול סערה שהתרחשה בתוך ועדת הכספים של הכנסת. לא מעט תקציבים עברו מצד לצד כעודפים לשנת 2019, אבל מוקד מסוים שמחלוקת היה סביב כספים לחינוך המיוחד לציבור החרדי, דבר שגרר איזשהו עיכובים בתשלום למשרד החינוך. איציק שמולי מעלה את הציוץ הבא בהקשר למשרד החינוך, ואומר ככה, ממשלה כושלת שגם לא מספקת ביטחון וגם לא מפקירה את ילדי הדרום. משרד החינוך פשוט שיקר לכנסת והודיעו שהמשבר נפתר וממשיך להתעלל במטפלים. חרדה של הילדים לא תיעלם מעצמה, ובמקום לטפל בה, הם רק מעצימים אותה. נדרוש דיון דחוף עם ראש הממשלה שייתן תשובות על הפקרות הממשלה. לא ייתן לזה עד שהשקל האחרון יועבר. הוא מדבר על איזשהו דיווח שלמעשה משכורות הפסיכולוגים בעוטף עזה לא יעברו בחודש הבא. וזה כמובן קשור למשרד החינוך שאמור להעביר את התקציבים האלה. אבל הרב רפי פרץ, שר החינוך, מגיב לו בישירות ותוקף אותו חזרה ואומר ככה, שמולי יקירי, אתה צודק, אין נורא מכך שהפסיכולוגים בעוטף עזה לא יקבלו שכר על עבודתם הנפלאה, ואני באופן אישי דאגתי לשכרם במשבר הקודם. רק משהו קטן לפני שאתה משתלח, היום בוועדת הכספים, מי שמנע את העברת הכספים הוא חברך לגוש, חבר הכנסת מיקי לוי, שנשלח על ידי יאיר לפיד. ככה יש פה שהוא האשמה הדדית, מי אחראי לאי העברת הכספים הזאת. אגב, צריך לומר, זה משבר שנפטר, אבל בינואר הוא נקלה שוב לאותו משבר. בדיוק, זה בגלל שאפשר להתכנן לזמן ארוך בגלל הבחירות, אז כל פעם צריכים לפתור את זה כמו פלסטר, את בעיות התקציביות האלה. אבל גם יאיר לפיד, מכחול לבן, לא נותר חיה ועונה לרב פרץ, ומחזיר את הפוליטיקה פנימה, הוא אומר ככה, השר פרץ, אם אתה לא עסוק מדי בחיבוקים חסידי הרוצח ברוך גולדשטיין, אני מציע שתתמקד בהעברת כספים לחינוך המיוחד החרדי, גם הם בתחום אחריותך. לא אתן שיפקירו ילדים עם צרכים מיוחדים. באמת אתמול בכנסת היה כאן דיון, הגיעו הורים של ילדים מחינוך המיוחד החרדי שדורשו העברת כספים ותקציבים לנסעות. אירוע לא פשוט, שבתווך בין הילדים נמצאים גם פוליטיקאים שלא מצליחים להסכים על דברים מסוימים אלה. אבל לא ענה לגופו של עניין, האם מיקי לוי נשלח... לא, למעשה מה שקרה זה בגלל שלא הגיעו להסכמה על החינוך המיוחד, אז בעצם החליטו להצטות התקציבים המיוחדים להעביר משרד החינוך, דבר שגם באופן עקיף משפיע על הפסיכולוגים. זאת אומרת, הם ארזו הכל באריזה אחת, מיקי לוי יצר את הדבר הזה של החינוך המיוחד, ולכן זה השפיע על הפסיכולוגים, אז יש פה שהוא האשמה הדדית מי אחראי לזה. בסוף, כמו שאמרתי, נמצאים ילדים בעוטף עזה וחינוך החרדי, שמחכים לאותם כספים חשובים. אוקיי. כמו שהתחלת ואמרת בהתחלה, מחר הפריימריז בליכוד, גדעון סער מלא אתמול ציוץ, בהקשר אגב למה שהיה שלשום עם חברת הכנסת מיכל שיר, שככה פרצה בבכי לאחר התקפות נגדה, היא אומר ככה גדעון סער, אנו מצירים ומצטערים על התקפות המופרכות ובלתי ענייניות מצד קמפיין נתניהו, חברי הליכוד כבר מבינים שללא שינוי בהנהגת הליכוד, תוקם אחרי הבחירות ממשלת שמאל, בחירה בי, תביא לניצחון גדול לליכוד ולמחנה הלאומי. אז כמו שאמרנו, יש פחות מ-24 שעות עד פתיחת הקלפיות, ובטוח ששני הצדדים, מחנה סער ונתניהו, ימשיכו לתקוף אחד את השני, עד רגע האחרון מי מתאים להוביל את הליכוד. נראה מחר? בוודאי, נראה מחר, והנה פה גם שידורים מיוחדים כל היום להראות מהליכוד. אז נפתלי בנט רץ בימין החדש, איילת שקד גם חברה עליו בסופו של דבר, ואתמול מבטיחים הבטחה חדשה בבחירות שלהם. כך הוא אומר בנט, נחזיר את תיק הדתות לידי הציונות הדתית, המסורת שלנו והמורשת שלנו צריכים להפוך לדבק של אחדות ולא זירת קרב של... צריך להשיב את היהדות למקרבת בקשרות, בנישואים, בגיור, בכל. הוא מבטיח שמעשה יוציאו את המשרד הדתות מידיים חרדיות, וזה כמובן הבטחה שאמורה למשוך עליו אולי את הציבור היותר דתי לייט, וככה הדתי היותר מסורתי, ופחות הציבור החרדלי נקרא לזה ככה. טוב, נפתלי בנט צריך את 1,000 הקולות שחסרו לו, נכון? באפריל. כן. להתכנס לכנסת עצמאית, כפי שהוא רץ עכשיו. נכון, למרות שאם באמת הוא רוצה להקים גוש עם נתניהו והחרדים, קשה לראות איך הוא יצליח למשוך את המשרד הדתות, שכנראה לחרדים יהיו יותר כוח בכנסת הבאה, בטח יותר מהימין החדש. אבל מירב כהן מיתר כיפה ככה מעלה על זה השערה ואומרת ככה, ככל שהרב רפי הולך ומתחרדל יותר ויותר, כך בנט מעלה את הנס על את הלייטים הליברליים, הציונות הדתית. מישהו עלול לחשוב שיש תיאום בין השניים. זאת אומרת, נראה אולי כל אחד באמת יחד מנסה לתפוס נישה מסוימת. הרב פרץ ככה מתחבר לבן גביר וליותר דתיים הקיצוניים, נקרא לזה ככה. בנט הולך עוד פעם על הנישה הלייטית, ואז אולי ככה יחלקו את הקולות בצורה שווה בתוך הציונות הדתית. לא רע? נראה, באפריל זה לא עבד, כי לא מספיק לייטים הצטרפו לבנט והוא נשאר בחוץ. אז נראה איך זה יהיה בסבב 3. מה זה? זה לחיים עצמם. חברת הכנסת מיקי חיימוביץ' מכחול לבן, מעלה ציוץ בנושא שקרוב לליבה, צער בעלי חיים, ואומרת ככה,
כמה סבל, כבר 36 שעות, האונייה הזאת ועליה אלפי בעלי חיים עוגנת מחוץ לנמל המספנות בחיפה. מתברר שהעדיפו לפרוק ספינה אחרת לפניה, אחרי מסע איסורים מסלובניה, צפויים העגלים המסכנים לעבור את הסופה המתקרבת בבטן האונייה, בלתי נסבל, וקוראת לשר התחבורה סמוטריץ' לפעול בנושא. אגב, אחר כך, אחרי כמה שעות, היא ילדה שוב ציוץ, ואומרת שבאמת בא הנושא על פתרון, ושחררו את העגלים האלה ליבשה, והיא הודתה לכולם על הפתרון הזה. אבל עם כל הציוץ בדבר, כן, רואים שיש פה ח"כים שלמרות שאין הרבה עשייה פרלמנטרית, מתעסקים בנושא שקרוב לליבם, והם מצליחים גם לפתור פתרונות ברחבי המדינה. שזה חשוב. כן, לגמרי. כמו שפתחתי בהתחלה, היום חג המולד, אז הנה נתניהו מלא בפייסבוק שלו ברכה, ואומר ככה, אני אתרגם את לעברית, הוא אומר, חג מולד שמח לכל האזרחים הנוצרים בישראל ולחברים הנוצרים בכל רחבי העולם. מה שיפה, שהתמונה הוא לא סתם תמונה של סנטה קלאוס, משהו כזה, אלא תמונה של שלו ושל שרה. תמונה חורפית כזאת. חורפית, כן, שלג, שרה והוא על איזשהו מגלשת שלג מסוימת, איפשהו כן, בעולם כנראה. לא מהסקי. ברחבל, לא כן, ברחבל. לא מהסקי שהוא הפיל מישהו, נכון? כן, לא, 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 לא מהסרטון המפורסם מימי בנימין. תגיד, מותר לברך היום את הנוצרים לזה, או שזה גם דבר שעשו? שלא יגידו שזה הדתה. אני שומע שיש יותר אנשים שהם מאוד מפחדים, שאם אנחנו נציין במובן הציוני בלבד, כן, לא מהותי, את חגי הנוצרים, אז חלילה אנחנו נאבד מיהדותנו ומצביוננו. אני חושב שהביקורת הולכת לאלה שמחוגגים את מה שנקרא קריסמקה, חנוכה וקריסמס ביחד. כל דת ושלה, היהודים עכשיו חוגגים חנוכה, נוצרים חוגגים בחג מולד, ויש גם אזרחים ישראלים נוצרים, יש להם חג שמח, וכל אחד עם החג שלו. לא חייבים לערבב, ואפשר לציין כל אחד לחוג. אתה לא בעד ערבוב. אני לא בעד ערבוב, אבל כל אחד זכותו לחג שלו. בסדר גמור. בסדר גמור. למרות שקוקטיילים זה מה שעובד עכשיו. טוב, אני חוזר לך עוד מעט, תודה רבה. על קו הטלפון, הפרופסור נדב דודוביץ', יושב ראש קו הסקייפ, אנחנו התקדמנו. אני עדיין בטלפונים, אבל גם אני עדיין בתקופה ששפעת לא הייתה משהו כל כך מזיק. אז יושב ראש פורום בריאות הציבור של ההסתדרות הרפואית בישראל, ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון בנגב, שלום. היי, בוקר טוב. תתפלא, גם בתקופתך זה היה מזיק, ואם אתה זוכר את 1918, שזה לפני תקופתנו, זה בכלל היה נוראי. כן. אז ככה ששפעת זה לא הפתעה גדולה, זה תמיד היה משהו מאוד חמור שהורג אנשים, ולצערי לציבור שנגיע לחוק. אז תסביר את הבהלת שאוחזת בנו. בוא נשים את זה בפרופורציה, אני לא אוהב את המילה בהלת. אוקיי. אני חושב ש... כרגע יש לנו מצב שלא אמור להפתיע אותנו, אבל אכן צריך לחכות ולראות, כי נראה שמתפתחת פה עונת שפעת קשה מהרגיל. צריך אבל לחכות, אנחנו עדיין בתחילתה. אנחנו מדברים על אנשים שהם נפטרים משפעת, כמובן יש יותר סיכוי לאנשים שהם בקבוצות הסיכון, כמו אנשים מבוגרים, תינוקות, אנשים עם מחלות שפוגעות במערכת החיסון, אבל לצערנו גם אנשים בריאים לגמרי, כבר נפטרו השנה, ובנוסף אנחנו מדברים על עשרות אנשים שכעת מושפזים במצב קשה ברחבי הארץ. העניין הוא שהדבר הזה ניתן למניעה, וזה הדבר שכל כך מרגיז אולי, כי בעצם אם אנחנו מתחסנים, אנחנו יכולים למנוע את זה. הנקודה היא שלא מספיק רק להגיד לאנשים להתחסן, אנחנו בהסתדרות הרפואית יצאנו בקריאה עוד בנובמבר מבחינת התקציבים, כולם זוכרים את סל הבריאות, אבל חברים, אם אנחנו לא נשקיע כסף, גם בניטור של התחלואה, גם בטיפות החלב שהן פשוט קורסות כרגע ושם מחסנים את הילדים, וגם בהסברה אקטיבית, כולל ברשתות החברתיות, אז בעצם אנחנו כל שנה נופתע מחדש. איך אתה מנטר את המחלה? מה הכוונה? מה זה להשקיע בניטור של המחלה? יש מערך שלם שכבר קיים בערך כ-20 שנה, שבו בעצם מקבלים נתונים גם מקופות החולים, וגם מהמעבדות השונות, בין אם של משרד הבריאות ובין אם של מערכות אחרות בבתי החולים ובקופות, וב-ICDC, במרכז הלאומי לבקרת מחלות, בעצם עושים כל הזמן את הניטור כדי להבין מהם הזנים ששכיחים, איך אפשר להתמודד, האם יש קלאסטרים, האם יש התפרצויות באזורים מסוימים, האם זה מעבר לרגיל. המערך הזה עולה הרבה כסף, ואנשים לפעמים שוכחים, והמערך הזה... שהשלט שלו, זה אנשי בריאות הציבור, נמצא פשוט בסכנה בגלל מחסור בתקנים, בגלל שאנשים לא תמיד רוצים ללכת, כי הם לא מקבלים את אותם מענקים כמו רופאים אחרים. זה לא רגע, רופאים זה קשור אחרי... לדעתך גם למצב הפוליטי הסבוך שאנחנו מצויים בו, שזה כל הזמן? זה כל הזמן, אבל כמובן שזה מאוד החמיר, וגם לצערי הציבור
גם כאשר הוא שם את ליבו על הנושא הזה, אז תמיד זה סל התרופות. הנושאים של בריאות הציבור, לצערי, לא מקבלים את המקום שלהם בסל התרופות. יש לנו את חוק ביטוח בריאות ממלכתי, שזה חוק שמדבר על אנשים חולים, אבל שפעת צריך למנוע, וצריך סל לאדם הבריא, צריך להגן את זה בחקיקה, בתקציבים. אנחנו מדברים על ירידה של 25% שחיקה בתקציבים של טיפות החלב, אז חוק ביטוח בריאות ממלכתי. זה הדברים שאנחנו נאבקים עליהם בהסתדרות הרפואית ובאיגוד רופאי בריאות הציבור. כן. ולא צריך להיות מופתע כל שנה מהשפעת, כי כל שנה, עידן, השפעת תחזור, וצריך להתכונן אליה מראש עם חיסונים, עם הסברה. טוב, אבל הבנתי שהשנה הייתה בעיה עם החיסונים בשל איחור עולמי. נכון, היה בעיה בכל העולם, זה לא משהו שישראל יכולה להתמודד איתו, ודרך אגב, גם בעבר היו לפעמים מצבים כאלה. אני קורא כאן לאנשים ללכת להתחסן, זה לא מאוחר, עונת החורף רק בתחילתה, ושיעור ההתחסנות השנה הוא נמוך מהרגיל, וצריך ללכת להתחסן. לחיסון הזה משום מה יש שם רע, אני אומר כאן בצורה מאוד ברורה. אנשים שאומרים שהם התחסנו, ואחרי זה חלו, הם לא חלו בכך בשפעת, הם חלו, יש הרבה מאוד וירוסים אחרים, החיסון הזה בוודאות, על פי המחקר המדעי, מפחית את התחלואה בשפעת, ועוד יותר חשוב, הוא מפחית מקרי תחלואה קשים וגם מקרי מוות, ולכן אני קורא מכאן לאנשים ללכת ולהתחסן. כן, יש אנשים אחוזי דיבוק נגד חיסונים בשנים האחרונות, ואני מבין שאין שום תיקוף מדעי לתזה שלהם. לגמרי, לצערי גם עושים ערבוב בין חיסונים שונים, היה מאמר שבסופו של דבר, וזה משהו חד פעמי בהיסטוריה, שהוציאו אותו מעיתון לנסט, של מדען לכאורה בשם וייקפילד, שאחרי זה התברר שהוא גם זייף את הנתונים, וגם קיבל כסף מעורכי דין שתובעים חברות חיסונים. חיסונים בעיניי זה סימן לסולידריות, ואסור לנו לבוא ולהתפתה לכל מיני פייק ניוז, גם דרך אגב בשבוע האחרון, הרבה מאוד פייק ניוז, על כל מיני אנשים שהתאשפזו לכאורה בגלל חיסוני שפעת, שאחר בירור של משרד הבריאות התברר שאין לזה שום קשר. אנחנו בעונת החורף, אפשר לחלות בכל מיני מחלות, לא רק בשפעת. החיסון הזה בטוח, החיסון הזה מונע תחלואה קשה ותמותה, ומי שלא מתחסן פשוט שם את עצמו בסיכון וממש חבל. תראה, אני חוזר לתחילת השיחה שלנו, עדיין, אפרופו מה שאמרת, 1918 וכאלה, זה עדיין מוזר ב-2019 שאנשים מתים משפעת, לא? אני מסכים לגמרי, כמו שהם עדיין מוזר שאנשים מתים עידן מחצבת, כן? זה אותו דבר, זה מאותה משפחה. יש לנו כאן אפשרות למנוע, א', אנשים צריכים להאמין בחיסון, ומשרד הבריאות צריך לעשות כמובן את העבודה של ההסברה, אבל אני מזכיר שוב, זה מאוד חשוב המסר הזה, אנחנו לא צריכים להיות מופתעים, זה מערך שלם שעולה הרבה מאוד כסף, והיום לא מתוקצב בצורה מספיק טובה, לא בכוח אדם, לא בתקציבים, טיפות החלב, אחד המוסדות החשובים ביותר, במדינת ישראל שזכה בהרבה מאוד פרסים, נמצא עכשיו במשבר מחמור בתולדותיו. אם אנחנו לא נשקיע את הכספים ולא נעדכן את התקציבים ואת כוח האדם, אז אנחנו נעמוד בפני שאלות דומות שלך בשנים הבאות, האם זה לא הגיוני שבשנת 2020 אנשים מתים משפעת, מחצבת? לא, לא הגיוני, וצריך להשקיע את הכסף ולעשות את זה. פרופסור נדב דודוביץ', תודה רבה. תודה רבה, בוקר טוב, שנהיה בריאים כולנו. כמובן, חוזרים לבנצי. מה קורה? כן, עידן, אז אני לא יודע אם שמת לב, אבל נתניהו די חורך את השטח בשבועות האחרונים. אם אתה רואה בפייסבוק שלו, הוא מגיע לכל מקום, מגיע אפילו לכינוסים של כמה עשרות אנשים באיזה בית. כן. בטוח שזה כאב ראש גדול לאנשי הביטחון של נתניהו להגיע ככה מאירוע לאירוע בכל רחבי הארץ. אבל אתמול הוא הגיע לאירוע כזה, והמצלמה של אחד הכתבים תפסה רגע של מירי רגב, שרת התרבות והספורט, וברכת את נתניהו, אבל כמובן על הדרך תוקפת את היריב גדעון סער. בוא נראה. יושב אתמול גדעון סער ביהירות ואומר אני אפעל שראש הממשלה נתניהו יהיה נשיא. עם כל הכבוד לך, מי אתה? עם כל הכבוד לך, איזה יהירות. הוא עושה דברים כדי להדיח מנהיג בפועל. לא ניתן לזה לקרות. לא ניתן לזה לקרות. רק תאר לך שאיכשהו, באיזה תקלה ענקית לנתניהו, סער זוכה, איזה פרצוף יהיה לרגב. או שהיא מבחינתה כל קביל, היא תזחל על ארבע ותתחנף. אז שמת לב שם איך נתניהו יושב שם, חצי מובה, חצי נהנה מהסיטואציה, לא ברור כל כך... כן, הוא כאילו אומר עצמו, מה את סוגרת את הדלת? אני אולי כן רוצה להיות נשיא.
כן, אז זהו, אז אגב, ולא, גם אנשי כחול לבן לא בדיוק התלהבו מהרעיון, אמרו גם שזה קצת לבושה, גם פה מאיר כהן אמר אתמול שזה קצת בושה לנשיאות, שככה מציעים כאיזשהו פתרון ביניים לנתניהו אצל הנשיאות, למרות שזה תפקיד הכי חשוב, אז נראה בכלל אם זה אופציה, אגב, זה עוד שנה וחצי, יש עוד זמן עד להחליט מי הנשיא, אבל בסדר. אז גם אתמול, בהמשך לזה, גדעון סער מפרסם עוד סרטון שלו, שבעצם טוען שהוא היחיד שיכול לפוצץ את הבלון של כחול לבן, ולהחזיר את הליכוד לשלטון אחרי הבחירות, ולשבור את הפלונטר. בואו נראה את הסרטון של גדעון סער. חברי הליכוד, זה בידיים שלכם. הקול שלך יכול לפוצץ את הבלון של כחול לבן. הקול שלך יכול להבטיח את שלטון הימין. הקול שלכם לסער יכול להביא את השינוי. כן. כמו שאתה רואה, גדעון סער בסוף פונה מאוד לראש, לשכל. הוא מנסה להסביר את הרציונל של לבחור בו. הוא כאילו בעצם אומר, אולי אני לא הכי מתאים מבחינת אולי הכי לא טוב, אבל אני הכי יכול להביא שינוי, ואולי ככה ננסה לשכנע מתלבטים בינו לבין נתניהו, אבל כמו שאמרנו, רק מחר לקראת פנות בוקר של שישי נדע את התוצאות ונראה האם הוא יצליח להתקרב לאחוז ניכר של תומכים, הוא יגיע ל-30%, אולי אפילו 40%. נראה באמת מחר. כן. אתה יודע שהליכוד היא אולי המפלגה הדמוקרטית ביותר בישראל, אבל היא לא המפלגה היעילה ביותר בישראל. הרבה מאוד אנשים שכבר התקדמו בחייהם ממקום הולדתם לערים אחרות, או לחילופין, אם מקום הולדתם היה מאוד מרכזי, ערכו למושבים וכל מיני ערי פריפריה, הם עדיין תקועים במקום שבו הם נולדו למעשה, או לחילופין במקום שבו משרד הפנים יודע. אתה יודע, לא תמיד אתה משנה כתובת משרד הפנים, אבל אתה כן משנה כתובת בליכוד, לא. זה לא מעניין. אתה, מה שאתה רשום במשרד הפנים, שם תצביע, ויש אנשים שגרים כבר בתל אביב, אבל חייבים לעלות לירושלים כדי להצביע. לא שזה רע לעלות לירושלים, אבל בגשם, אתה יודע, עם המזג האוויר שצפוי, לא בטוח שזה משתלם. כן, באמת גם האריכות הקלפיות יותר מוקדם, התחיל משמונה בוקר עד 11 בלילה, אפילו יותר שעות, כמעט יותר שעות כמו הבחירות הארציות, ואגב, אמרת, לא התקדמו, גם הבחירות בליכוד יהיו עם פתקים. ולא דיגיטלי ולא משהו כן. מהר, אז ככה שיקח לא מעט זמן לקבל את התוצאות ברגע האמת. אבל בכל זאת כן איזושהי חגיגה דמוקרטית, בסוף זה המפלגה היחידה שתעשה איזשהו אפילו מצג של דמוקרטיה לקראת הבחירות הקרובות, כל השאר די שימרו את הרשימות, אז גם על זה אפשר לברך. ונסיים מסרטון של כחול לבן לקראת החנוכה, מברכים את עם ישראל בברכת חג שמח, בואו נראה את הסרטון החביב של כחול לבן. גבי, יש לך אש? רק שמח מכחול לבן, שיהיה הרבה אור. לא יודע אם שמת לב, אבל כל הח"כים מעבירים משמאל לימין, ואז בסוף גנץ מקבל מימין מעביר לשמאל. זה ככה אמור להיות? זה הקטע? אני לא יודע, אבל יש איזושהי קוהרנטיות משמאל לימין, בסוף הוא איכשהו מקבל את הנר מימין, אז יש דבר... אפשר קצת המון קונספירציות על הדבר הזה, או שזה סתם טעות בעריכה. יש דבר כזה עדיין, ימין או שמאל? יפה. כן, אבל רואה, דפסחו על חביב, בסוף לא... זה משקרה קמפיין שהוא משתמש בבחירות, אבל גם משהו חגיגי, בלי לתקוף אף אחד, זה גם לא מעט... צריך לברך שאולי יותר סרטונים כאלה חביבים ונחמדים, ולא רק דברים שתוקפים אחד השני. זהו, אז הם באמת רוצים לעשות קמפיין חיובי, השאלה האם זה עובד. האם זה עובד? בסוף, אתה יודע, כשאתה פונה לבוחרים, אתה פונה לרגש שלהם. אז דיברנו על זה כבר פעם, רגש היה שדות, מרחבים, תקווה. היום נדמה שצריך לפנות לרגש הקדום, כן. האימפולסיבי, העצבני, לסמן אויב. האמת לא שגם יודע. ניר ברקת מהליכוד גם טען שהקמפיין הקרוב של הליכוד יהיה חיובי ויהיה מסרים של הצלחות כן, של הליכוד. כן, עד שהם ייכנסו ללחץ וירגישו את העסק בורח מהידיים, ואז הגוואלד יחזור. אולי בצמצום הפעם, אולי, כן. אבל הוא יחזור, אין מה לעשות. כן, למרות שמה שמעניין בסרטון של כחול לבן הזה זה שרוב האזרחים נגיעה לככה ראו פרצופים שאולי הם מעולם לא ראו. אפילו מצביעי כחול לבן, פתאום גילו רק, מי זה האנשים האלה של הסרטון? מה, כל אלה חברי כחול לבן? אז כן, גם טוב לזכור ש33 חברים נמצאים שם. מוסרים לי שאפילו גפני לא זיהה את עומר ינקלביץ'.
כן. אתה אומר על זה? כן, סרטון, רצינו להביא זה, אבל בסוף ייקח פרות זה ברשות החברתיות, סרטון של... אני די בטוח שבו שגרפני עשה זה, זה היה טעות, מה שקרה, טעות זיהוי, לא, הוא לא יודע מי זאת, אבל זה כן אירוני, כי הם ככה הח"כים החרדים לא כל כך... שמע, מקורביי מתעקשים שהוא ממש לחש ולא ידע. איך יכול להיות? אבל היא חברה כנסת חרדית. כן. איך הוא לא... הם לא מדברים ביניהם על... מי שמכיר את בעלות הכספים, הם די רעשניים ודי ככה צפופים בלא מעט אורחים שבאים, אז... הם קצת קשה לזאת את השניות הראשונות, מי מדבר ומה, ומה, ומי נועם. טוב, בנצי. חנוכה שמח. תודה רבה. עוד יום טוב. חנוכה שמח, שתזכה לנרות, כמו שאומר רובן, הנה הוא נעלם. לא תאמינו מי יהיה כאן בעוד שתי דקות בבוקר טוב כנסת. שר המשפטים אמיר אוחנה. לא דיבר מאז שהיועץ המשפטי כתב לו את שמה של ליאת בן ארי שווקי על אותו מכתב שכולל אותה במועמדות. אז אנחנו נרצה לשמוע בין היתר תגובתו על זה. וגם פריימרס בליכוד, אולי קצת אפי נווה. בכל אופן זה מיד קורה. תראו כותרות, אני הולך לשולחן, אני אפגש.